שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. בעלי, אליעזר עליו השלום, היה תמיד מזכיר אמרה של דוקטור אלברט איינשטיין, שאמר ללמד כדוגמה, זה לא רק דרך אחד בחינוך, זו הדרך היחידה. אני חושבת שאין מישהו שהכיר את בעלי שלא זוכר אותו כדוגמה לאיש חינוך, שמסר את עצמו למען החינוך, מחנכים וחניכים. אחרי הרבה שנים של חיפוש ולימוד הוא התחבר לחב"ד ולרבי מלובביץ' כרבי ומנהיג של כלל ישראל, והתקשר עם הרב יעקב לנדאו זצ"ל כדוגמה אישית ומשפיעה שלו. בכל מעשיו ניסה לתת נחת לרבי, נסע למרחקים לעזור ולייעץ לשלוחי חב"ד ולמוסדי חינוך. 4 שנים עברו מאז פטירתו, ואני לא יכולה להגיד שהגעגועים והרגשות והחוסר פחתו. הזיכרונות והרגשות נשארים איתי יום-יום, אבל אני יכולה להגיד שאני מאוד משתדלת לקחת את הרגשות והזיכרונות ולהפוך אותם למעשים טובים וחיוביים. אני הולכת לשיעורים, אני מארגנת שיעור בחסידות בביתי, אני יועצת לאנשים בקשר לעזרה לקשישים ומשתדלת להרבות בהכנסת אורחים. לעולם לא הייתי חולמת או חושבת שביכולתנו להגיע למעמד של הערב הזה. הכוח והרצון וההתמדה של הילדים והנכדים שלי עלה על כל הציפיות, וזה בוודאי לזכות האהבה והחינוך שקיבלו מאליעזר עליו השלום. הוא תמיד היה מעודד ותומך בנו להגיע לכל מטרה טובה, לא חשוב כמה שהיה נראה רחוק וקשה. אין לי מילים להודות להשם שיש לי ילדים התומכים בי תמיד וממשיכים את דרכו. טוב להודות להשם ולזמר לשמחה. אני תקווה ותפילה שהערב נשמח ביחד ושהשמחה תיקח אותנו מעלה-מעלה ושכולנו נזכה לבנים ובני בנים עוסקים בתורה ומעשים טובים. תודה רבה על השתתפותכם גם בעזרה בכתיבה בספר התורה וגם